pues aclarar una cosa, que es, si uno tiene un niño chiquito de 4 años, de ese niño chiquito de 4 años quiere aprender velas de Hanukkah, es también es mitzvah, medio mitzvah, o está prohibido. Prohibido. Y él es catazar a Kron Matim la Shela Bishmudor Yotar Me'acherim. האם מותר לילד קטן בן 4 לתת לו נרות חנוכה להדליק או לא? הרי כל בני הבית מדליקים, נכון? עכשיו, מה עדין ילד בן 4 שהוא עדיין לא הגיע לגיל חינוך? יש טעם או אין טעם? או חינוך? לא תהנה ידעת לחינוך, קואטו או לא? אבל לסביר זה פרנדר, מי מיות זה כאילו זה קואטו היות מודה פרנדר? מה עדין? מי אומר לה, אני יודעת... חינוך, למה שיהיה? מה? חינוך, למה שיהיה עניין? אין שום מנהל, ולפי דעתי עובר בת השיק. ילד קטן, אין לו שום מצוות חינוך. אם אין לו שום מצוות חינוך, מה פתאום לתת לו להדליק? אין שום היתר לתת לו להדליק. רק ילדים שאתם מגיעים לחינוך למעלה, ואז הם תלויים במחלוקת. ילד קטן, איזה תלוי בילד, כי התיקון שלו. תהיה הפתיחות שלו. בערך צריך להיות 7, 6, 7, זה הגילים, היהודים בהלכה, נחשבים לגיל חינוך. 6-7 נחשבים לזה חינוך. אם הילד טיפש, לא, קצת יותר. אם הילד חכה, אז פחות. אבל זה הגילים המקובלים. הוא צריך להבין את הפרסום הנס. כן, שיבין מה זה, שמדליק נרות, פרסום הנס, ושזה הולך ועולה, ומה היה הנס. ילדים מן הגילים האלה כבר. בסייסים, כל השיטות. כל השיטות, שיש 100 פירושים על הקדושת הבית יוסף, השידה מספיק 99, וזה גם יספיק. ניתון סט, הוא נין יומנו זה, זה כבר קראה נוציא קואניות, לא ניסית לדעה לו פרפנדל בארץ החנוכה, חוקי, לא יצא לעזד בחינוך, באדוקציון, לא ניסית לדעה לו... סילאטי תשאו זאת? אני חושב שזה מל, חוקי, בפנסה לכם זה כאף מצווה, עומד תר מצוות, ולא יצא אינה נוסות רוס, ולא יצא הלכה, לא יצא רוס. אבל אולי זה מענה את הילד, שהוא חושב שעושה מצווה. הוא רוצה לשחק, אמרתי שישחק במכוניות, אבל שלא ישחק בנרות. שלא יחשבו אנשים. הוא מגיש מצווה כן, הוא בזה נע ממכוניות. יש איזה חשש, הרב קרול יבין את הדבר, זה עמוק. מה שלא על הלכתי, להוסיף דברים, מה שלא בגלל הלכה, אני לא. לא, אני מדבר על הבעצה שלכם. אה, מתאבק. אה, יעשה את זה לא במקום, לא בחלון, אני במקום אחר. לא, זה במקום משחק. זה מה שיש לי חשש. זאת אוספת מצוות, אבל שלא מסורים אנחנו. כן, יש לי חשש והרגשה לא טובה שיכול לתת לי זה בעיה.